שלום לכולם, כמו שהבטחתי, חלק 2 של הקופסה המהממת של טוקי דוקי שהגיע מארצות הברית, במיוחד לחנות קוליו. אני מאמינה שזה בלעדי, כמעט אני יכולה לחתום 100% שלא תמצאו את זה באף מקום אחר בארץ. זה פעם ראשונה שזה בארץ לפי דעתי, לפי מה שאני יודעת, ואני די מבינה בדברים האלה, אבל לפעמים אני יכולה לטעות. anyway, אז שוב, אתם שואלים אותי כל הזמן, אני אומרת את זה שוב, זה חנות שיש גם אתר וגם חנות פיזית בדיזינגוף סנטר, זה מקום מוכר, קומה שנייה ליד קמיקזה, לכו לחנות מדהימה, מדהימה, מדהימה. אמרתי את זה, תל אביב. בואו נתחיל בקופסה, אני קצת מסבירה רקע כללי מה זה הבובות האלה ולמה זה מיוחד, בואו נתחיל. אוקיי, זהו. יום שישי ערב, חלק ראשון העליתי. אם לא ראיתם, תלכו לראות. אני גם מופיעה שם קצת, סוף סוף רואים אותי. לא תמיד אני מראה, אבל יש פה ושם סרטונים שכן. אז הטוקי דוקי הזה, חבר'ה, זה סיפור מאוד ארוך, אבל אני לא רוצה עכשיו להאריך בסיפורים ולדבר ולספר. מה שכן, באמת לא האמנתי שאי פעם יהיה לי טוקי דוקי כזה בבית. באמת אהבה וכל הבובות שלי התחילה שנתקלתי באחד הסרטונים האלה לפני הרבה שנים אחורה, והתאהבתי בזה, ומשם הגעתי לדני ולבובות וכולי וכולי וכולי, ובעצם זה מה שהתחיל לי את ה, איך אומרים, את הדבר הזה, הרצון לאסוף ולהשיג את הדברים האלה לפני הרבה שנים. יש לי דמויות של דנוטלה, או איך שקוראים לה, שאני מאוד מאוד אוהבת, אחת הדמויות שאני הכי אוהבת, עשיתי גם פימו על זה, אבל באמת, הרבה ביקשו ליטל פוני, זה לא ליטל פוני, זה טוקי דוקי, הסוסים פונים שלהם, חבר'ה, זה מותג בארצות הברית, אחד היקרים, שוב, זה בארץ, אם אני אלך עם תיקים כאלה, וזה, אנשים יחשבו שאולי זה ילדותי, אולי לא, בארצות הברית, זה מותג אחד היקרים, נחשב של אומן מאוד גדול, הוא לא אמריקאי, הוא או ספרדי או מקסיקני, אני לא יודעת, הוא אומן גדול, יש לו מיפור תיקים, הכל מהכל, בגדים, זה אופנה שם, זה מוכר, ארנק שם יכול להגיע לכמה מאות דולרים של החברה הזאת, הוא באמת אומן מאוד גדול, וחלק מהדברים זה הצעצועים שהוא בונה, זה פסלים עם עיצובים. זה ככה רקע כללי, לא רוצה להרחיב יותר, פשוט נתחיל, ובאמת תלכו לראות את הקטע הראשון בחנות, זה מאוד נחמד, קטע קצר של כמה דקות, גם אני מופיעה שם, גם פתחנו שם כמה קופסאות, אז זה נחמד מאוד. כן, אני צריכה לדעת איך עושים קופסה הזאת, אנחנו נבחר 10 חבילות. 10 חבילות, אוקיי? אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. השאלה, איזה 10 חבילות? זו שאלה מצוינת. עכשיו, בשביל הקטע, אני רוצה לקחת ככה, אחד מפה, אחד מפה, אחד מפה, ואחד מפה, you think? אוקיי. אחד מפה, אחד מפה, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, יש לנו עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. עוד אחד. 10. לא, 10? אני לא יודעת. את 10 נחכה לסוף. אני לא סגורה. אנחנו נזיז את הדבר המהמם הזה. אני פשוט לא רוצה שזה ייגמר. כן. פשוט נתחיל, פשוט נתחיל, כמו שאמרתי. מי שרוצה לשמור על הקופסה, גם בווידאו הקודם אמרתי. לפתוח מהסוף, ואז אפשר יהיה להחזיר, ואז תשמרו גם על הקופסה. ברור, ברור שאני, הפתיחה ש... סוף סוף אני פתחת, כי בווידאו הקודם אני לא אישית פתחתי. אחות של אור פתחה, ועצה לה דברים מהממים שאני מאוד רוצה. אמרנו שאולי נעשה החלפות, אם יהיה לנו איזשהו משהו שהיא רוצה ואני רוצה יותר. סורי, זה קצת... Oh my god. Ooh. Ooh, look very interesting. I don't know, I don't know, I don't know. קודם כל, סליחה, סליחה, סליחה. איזה דברים יכולים לצאת לנו?
זה נדיר מאוד והוא אמור להיות שקוף. אני מאוד רוצה אותו, את שני אלה, מאוד, כמובן את הנדיר. כולם מדהימים, כן? את הדבש, או אותה, אוקיי? אותו, או... כולם יפים, בקיצר, כאילו, מאוד מאוד קשה להחליט. כמובן שיש המון סטים כאלה במהלך השנים. כל פעם יוצא קופסה של נושא אחר. זה נושא כזה, נראה לי... ממתקים ואוכל, סושי, ממתקים, דברים חמודים, זה נראה לי הנושא. בואו נפתח, אתם מתרגשים כמוני, אני פשוט לא רוצה להתחיל כי אז ייגמר הכיף הזה. אוקיי, אוקיי, אני יודעת שיש פה איזה לשונית. ברכה לי, הנה, קצת קשה לראות, אבל יש פה לשונית. או, איך אני אוהבת לעשות את הדבר הזה. יא, לא מאמינה. אני לא מאמינה. למרות שיש לי את זה כמתנה, כי קיבלתי, לא מאמינה שזה יצא לי, אבל אני כל כך אוהבת את זה. הראשון, זה, אחי, זה כאילו הדבר. זה גם קרה לי אז עם סופרמן, שהכי רציתי אותו... וזה יצא לי, וזה, אני יודע שזה נשמע מוזר, יש לנו המון חלומות ובאמת דברים יותר רציניים בחיים, אבל בחינת העולם האספנות הבובות, זה ממש, לא יודעת אם לקרוא לזה חלום שהתגשם, אבל באמת משהו שכל כך רציתי, אני זוכרת את הימים שישבתי והייתי רואה את זה ואמרתי, וואו, הלוואי שיום אחד זה יהיה לי, משהו בסגנון הזה עם דנוטלה. גם עשיתי פימו כזה, מי שזוכר בזמנו. מדהים, מדהים, ולא אכפת לי שאת זה פציפית, יש לי פעמיים. פשוט לא אכפת לי. הוא כל כך יפה, וואו. זה אחד בחדר, אחד בויטרינה. אני מאוהבת. אורייט, אורייט. אז הראשונה שלנו, יצא לנו מעולה. אני רואה שכדור הבדולח שלי שעוזר לי פה, עוזר לי להביא מזל. חבר'ה, הכדור הזה גם, דרך אגב, זה מקוליו. יש לי אוסף גולגולות, ויש שם גולגולות שבא לי לקחת את כל המדף, אבל הגולגולות הזאת הזכירה לי איזה תוכנית של חייזרים, וגם של אינדיאנה ג'ונס. מי שראה את הסרט האחרון, אז הגולגולות הזאת היא פשוט מזכירה לי משהו מגניב בטירוף. אז היא נותנת לנו פה אנרגיות חיוביות. גולגולות זה לא דווקא משהו רע. אוקיי. עכשיו נפתח מפה. חבל שלא סידרתי לפי הסדר של הקופסה. לא שמתי לב, לא נורא. לא נורא, כי מעניין אותי מאיפה כל אחד מה הגיע. לא שמתי לב. אוי, זה בסה. קצת קשה לי מה לפתוח, אני רואה. כי הציפורניים שלי, אוקיי, אוקיי. איפה היה לי פה הרגע מספריים? טוב. אוי, וואו, אוקיי, טוב, אולי נפתח מהחלק העליון, כן, וואו, כן, הציפורניים שלי קצת בעייתיות, אוקיי, אחר כך אני אשמור איזה קופסה אחת יפה כמו שצריך. נקווה רק שלא יהיה דאבלים, כמה שפחות דאבלים, ככה יהיה לנו סיכוי שיצא לנו לפחות אחד מכל אחד, ויש כמה שאני ממש ממש רוצה, ויש סיכוי שיצא לכם כמה דאבלים, זה קורה. וואו, מה זה? אוקיי, הוא גם יפהפה, ממלא ממתקים כאלה, היה לו מין פטריות, ומאוד רציתי, היה אותו בחנות. אורייט, איך הוא יפה, צבעוני כל כך, וואו. קודם כל זה בובות ויינל, אם אתם לא יודעים, זה ויינל, זה המקורי, וואו. עכשיו את האמת, אני לא זוכרת כמה זה עולה, אל תשאלו אותי, באמת שלא שאלת, לא שמתי לב כמה מוכרים אחד, אני לא שמה לב, לא שמתי לב באמת, תבדקו באתר או בחנות עצמה. אוקיי, איזה כיף, אני לא מאמינה, איזה כיף. אני חושבת, מ-1 עד 10, אני חושבת שזה הכי הכי יפה, אבל אני לא ראיתי את כולם. טוב. עכשיו נפתח את זה, רק בואו, או, זה נפתח טוב, יופי. או, תיפתח יפה,
יופי. אוי, אני זוכר, אתם לא מבינים מה, איך זה מזכיר לי דברים מהעבר, הקטע הזה, זה לא יאומן, פשוט לא יאומן. יש! יש! הללויה! זה מה שרציתי בחנות, מי שראה את הקטע הקודם, שיצא, ההני, השקוף, הוא יפה, הוא יפה. וואו, איזה מיוחד. הלוואי שיצא לי את הממש מיוחד, יו, אף אחד לא ראה אותו. את הממש ממש נדיר. אז זה הני, דבורה, דבש, איזה יופי. מעולה. מעולה. את זה. יאללה, יאללה. יאללה, יאללה, יאללה. או, עכשיו, יופי, עכשיו זה נפתח. זה טוב. זה ממש נפתח לי טוב. זה נוכל גם לשמור כמו שצריך. זה מעניין. מסקרן. יש, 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 יש. אהה, יצא לי בדיוק את השתיים שיצא וכל כך רציתי עם הדובי השקוף. אוח. עכשיו אני צריכה רק את הדרקון הזה וזה מושלם. מושלם. ואז יש לי בדיוק את, את השלישייה שרציתי. אוי, תראו, יש פה עוגה וסוכריות ודובי שקוף. אומייגאד! איזה מושלם. קוואי, קוואי, חמוד. וואי, מושלמים. הכדור שלנו עוזר לנו. יס. דפנטלי. עכשיו לאן אתה מכוון אותנו? לזה? מעולה. רעיון נהדר. יאי נאו. היה לי יום, אני כבר כאילו עייפה, אבל מרוצה כמו שאומרים. ואני לא מסוגלת לחכות למחר. אני רוצה להעלות אפילו כבר את היום, את הווידאו השני. אמרתי שזה אחד ליד השני, שחלילה לא... לא רציתי שזה ארוך, כל מה מתלוננים, זה הווידאו ארוך, וידאו ארוך. מה אני אעשה? מה הקטע שהווידאו חייב להיות קצר? מי קבע את זה? מי קבע שהווידאו צריך להיות קצר? אני דווקא נהנית מווידאוים ארוכים, בתור אחת שצופה גם ביוטיוב. אוקיי, אוקיי. יאו, יאו, מה זה? מה זה? מסקרן נורא. מעניין אם אני אוכל למשש. אין לי מושג. אוקיי, אני לא מסתכלת, אני לא מסתכלת, אני לא רואה, אני עוצמת עיניים, אני מוציאה, אני מוציאה, אני ממששת, מה זה מה, אני לא יודעת מה זה מה, זה אחת קרן או זה אחת קרן? I don't know, יש פה משהו, אוקיי, אני לא יודעת מה זה מה, זה כל כך מבלבל, אוקיי, זה הרגליים, אני פותחת עיניים, 3, 4 ו... שהכי רציתי. 1, 2, 3. איזה דברים קטנים וחמודים שעושים אושר. כן. כן, פשוט, חבר'ה. אתם יודעים, החיים הם לא תמיד הכל ורוד. ממש לא. יום אחד תגלו את זה. ויש דברים קטנים, שכל אחד עם האהבה שלו לכל מיני שיר, מוזיקה, הדברים הכי קטנים לפעמים יכולים לעשות לנו אושר. ולי הדברים האלה עושים אושר. חלק, לא הכל כמובן, כן, יש עוד דברים. אבל, oh my god. זה כאילו אישי, דברים אישיים כאלה. וואו, אני לא מאמינה, איזה יפה הוא! וואו! וואו, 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 איזה כיף שהוא יצא לי. איזה כיף. יו, עכשיו אני רגועה לגמרי. יצאו לי, בינתיים, תפו, תפו, תפו. באמת, אפשר לקרוא לזה, לא השלישייה, החמישייה שמאוד רציתי. אי אפשר לפספס, זה באמת מושלם. עכשיו, מה שבא, ברוך הבא, אבל לא דאבלים. לא דאבלים. טוב, הגולגולת שלנו, בוא נראה לאן היא הולכת.
אוקיי. מעולה. אומייגאד, אומייגאד. וואו, וואו, איזה כיף. אוקיי, מ-1 עד 10, זה וקלפי פוקימון, כמה שאתם מכירים אותי שאני מתחרפנת. וואו, וואו, אני... אם היו צריכים למדוא לי לחץ דם כרגע. איזה כיף, איזה כיף. וואו, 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 וואו. איזה כיף שאני אהיה שם בקיץ הרבה, אני ממש מחכה. בכלל, אני מחכה לחופש הגדול כמוכם, כי אני חצי בחופש, אפשר לקרוא לזה. וואו, עכשיו, אני עוד פעם לעצום עיניים, איך עצמתי עיניים וזה יצא? איזה קטע. איפה זה? הנה. 1, 2, 3, אנחנו רוצים את הנדיר. מה יצא? משהו שאין לי? זה מה שהיא רצתה שאני אחליף איתה על זה. ועכשיו שאני רואה את זה, אומייגאד. זה המילקי. No way, אני אוהבת אותו, זה המילקי. יש את המילקי, איפה אני אראה לכם את זה? איפה המילקי? המילקי שלי. יואו, יואו, יואו. אוקיי, אין לי את זה עכשיו. יש את המילקי של הפרות, לא משנה, זה נושא בעד עצמו. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו קטן. כן, אני עדיין רוצה לספר בינתיים. וואו, איזה כיף! שהרבה מהדברים האלה, וסיפרתי את זה, מלמדים הבובות האלה, הרבה אנשים חושבים שזה נורא חמוד, ויש הרבה חמודים, אבל אחרי הדברים האלה, יש סיפורים בעצם לפעמים אפילו קשים. על המון דברים שאני רוצה להיכנס עכשיו, אבל האומנים האלה שעוצרים את זה, יש איזו תמונה שיתראה לכם מה זה חמודה ופרצופים, ובעצם זה על מלחמת שהייתה ביפן, מלחמה קשה שהייתה ביפן, שלומדים דרך הציורים בבצלה ובעוד מקומות על האומנות הזאת, שזה אומנות שממש הדברים האלה, חבר'ה, נמצאים במוזיאונים הכי גדולים בארצות הברית, רק בענק, ואני לא צוחקת. זה הרבה יותר מורכב מרק בובות, בגלל זה זה בובה אספנית. זה פה, כן, רק שתדעו, ככה רדע. והראיתי אז את הספר, אני זוכרת שהראיתי. טוב, עכשיו... This one. Oh my god. אני חייבת שעוד קופסה אחת תיפתח לי בעדינות. בעדינות. חצי, חצי עדין. לא רע, לא רע. לא רע בכלל, שיש שתי קופסאות יפות. איזה כיף. וואי, זה עוד מעט תגמר היופי טופי הזה. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים את זה, איפה זה? את זה מאוד, אוקיי? את זה גם, את זה אין לנו זה סושי, ואת החום הזה גם. יא, עכשיו את זה ואת זה, בוא נראה אחד מהם, בוא נראה אחד מהם. וואו, וואו, איזה יפ. יפים הם, איזה יפים. איך הקינו לזה? אני ידעתי שזה צריך לבוא. אוקיי, השקוף, השקוף, השקוף. אוקיי, אוקיי. ייי, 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 שכחתי אותה. זה גם שיצא בחנות. לא לי, אבל יש, איזה כיף. מושלם, מושלם, מושלם. אומייגאד, מושלם. וואי, איזה חמוד. מושלם. טוב, זה קופסה טובה, אנחנו נשמור אותה, את זה אנחנו נשמור. יש לנו 2 ועוד 1 שלא בחרתי, כי אני לא יודעת מה לבחור. אוקיי. וואו, וואו, וואו. וואי, וואי, וואי. רגע. דרך אגב, יש לי אינסטגרם, אוקיי? זה מייקי אמתי, פשוט, ואני באמת שמה שם לאחרונה המון דברים, גם כל מיני דברים שאני עושה, גם אישיים, גם את הקופסה הזאת, למשל, מי שבאינסטגרם שלי כבר ידע שהולך להיות הווידאו הזה. אז כדאי. כדאי להירשם. אני ככה לאחרונה
החייתי אותו, כי לא הייתי כל כך פעילה שמה. איזה חמוד הקופסאות האלה, זה פשוט מתוק. וואו, אני רוצה את השקוף הנדיר, אני רוצה... הבדולח, הבדולח שלנו, תן לנו כוח, תעשה שזה יקרה, תעשה שזה יקרה. כן, כן, זה יהיה מושלם, הפתיחה המושלמת. הפתיחה המושלמת, אני לא אצטרך לפתוח עוד, יהיה לנו בדיוק את ה-12 שאנחנו צריכים. אוקיי. איפה זה? כל פעם זה בורח לי השוונץ. הנה, זה כל הכיף לפתוח עם השוונץ. ואחת, שתיים ושאר... אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש לנו שוב את נוטלה, לא נורא. אנחנו תמיד אוהבים, תמיד אוהבים. אוקיי, אוקיי. טווינס! אם דאגתי, אני לא צריכה לדאוג יותר. אוקיי, אז את זה אני אשאיר בפנים, אני אשמור את זה. אוקיי. אנחנו נשמור את זה. יופי. דאבל ראשון, וזה הגיוני שזה יקרה עכשיו. זה מאוד קשה, מאוד קשה עכשיו. טוב, אחד לפני אחרון. This is not happening. אחד לפני אחרון. וואו, וואו, וואו. מעניין מה זה. זה נראה לי משהו פשוט. לא יותר מדי, אין לו איזה משהו מוזר, זה יכול להיות זה, לא, אלה, יש קרניים, אז זה לא זה, מעניין, וואי, רק לא דאבל, רק לא דאבל, לא משנה מה, רק לא דאבל, את ההוא עם הצבעי קשת זה יכול להיות מאוד יפה, או החום, החום הזה גם מעניין אותי לראות אותו, או, אתם יודעים את מה, אחת, שתיים ושעה, מה זה? יש! וואי, אומייגאד! כמעט... יו! בדיוק אמרתי! יו! הוא מושלם! וואו! בתמונה הוא בכלל לא נראה כל כך יפה כמו פה. וואו, וואו, וואו! אני נורא רוצה את החום הזה גם. זה חום קניבלי! לא, תקשיבו, הוא חייב שיצא לנו אותו. חייב שיצא לנו את החום הכי הכי אני רוצה ואת השקוף הזה. יש את, את זה של ארצות הברית ואת הסושי, אבל את החום אני ממש רוצה. אני מקווה, יש לי עוד אחד, אני פה... אוקיי, עוד אחד, עוד אחד. פתאות נכבטה לי המצלמה, זה קורה לפעמים. יש, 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 חוץ מדאבל אחד וזה לא נורא. את האמת עוד דאבל, כי היה לי את זה כבר. אנחנו במצב מעולה. עכשיו, מה אנחנו פותחים? איזה אני לוקחת? איזה אני לוקחת? חבר'ה, זה גורלי. זה גורלי. וואו, וואו. מה אני לוקחת? איפה החום? איפה החום? אוקיי, זהו. מה שלקחתי, לקחתי. אסור להתחרט. אסור להתחרט. אוקיי. Oh my God. יאללה, זה קורה. פליז, פליז, פליז שתהיה החום. או החום. או משהו שאין לנו, כמובן, או הבדולח הזה, שאני רוצה את, לא את הבדולח, את השקוף הזה. אני מתה שהוא יצא, וואו. מעניין אם הוא בקה, יכול להיות שהוא בכלל לא פה. יכול להיות שהוא בכלל לא פה. זה גם יכול להיות. הוא לא מחייב שהוא יהיה פה. זהו, שני, או החום, או, או אחד מהנדירים. מה אתם אומרים? פליז, פליז, פליז. זהו חבר'ה, אחרון, אני מקווה שאהבתם, תבואו, תתמכו, תבואו בקיץ לבקר, תבואו לחנות הזאת, באמת, אני אוהבת אותה כאילו היא שלי, ובאמת, אור שלנו והדס אשתו, הם כל כך מקסימים, ואווירה טובה שם בחנות, וכיף, פשוט כיף, אין לי מה לומר, מקסים. והלוואי שיהיו עוד חנויות כיפים כאלה בארץ, זה כל כך... אנחנו צמאים לחנויות האלה. דברים קצת שלא רואים בכל מקום. מי שאוהב את העולם הזה כמובן. מוכנים? אחת, שתיים, שלוש, אחרון. טן, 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 טן. אוו, רגע חשבתי שהוא איזה משהו שלא ראיתי.
אוקיי, אוקיי, לא נורא, לא נורא, איזה בסה. אבל אי אפשר להתלונן, חבר'ה. אני פשוט מתתי דווקא לקבל את החום הזה. אני איכשהו ישיג, אני פשוט אולי אנסה לעשות החלפות יום אחד. אני לא יכולה להתלונן כי יש לי פה את הרביעייה המנצחת שלי, את החמישייה המנצחת שלי ועוד אחרים. יו, רק אם היה לי את החום אפילו, או את, אני מתה לראות איך השקוף הזה נראה, אני מסוקרנת נורא. אבל זהו חבר'ה, זהו. שיחקנו אותה. פשוט שיחקנו אותה. אז ממני מייק אמתי, יכול להיות שבהמשך אני אפתח עוד, עוד בובות כאלה. להיום זה זהו. ויש לכם את הסרטונים, הסרטון הקודם שהוא גם כיפי, וגם אני צילמתי שם את עצמי, אז אתם יכולים להגיד לראות אותי שם. מדי פעם אני עושה את זה. ויש לנו פה את כל האוסף המדהים הזה. המדהים הזה. וואו, אני כל כך מאושרת איתו. זה למשל היה ממש מבאס אותי אם הוא לא היה יוצא לי, ממש, ממש. Oh my God, איזה יופי, מדהים. אני הולכת לסדר את זה איפשהו, אני לא יודעת עוד איפה, אבל אני הולכת לסדר את זה איפשהו. אז ביי ביי. תגידו לי מה אתם חושבים ואם אהבתם. ותעשו לייק. תירשמו, תלחצו על הפעמון לתקונים, ולכו לבקר בחנות. כדאי.